הכל זאת תוכנית, החטופים זאת תוכנית, הרצח של חיילים בעזה זה רצח של הממשל ששולח אותם להירצח. תבינו את הדבר הזה. כל חייל צריכים מיידית, צריכים לגבות את האימהות שיש להם חיילים, משפחות, להגיד להם, עכשיו לארגן אימהות, להגיד להם, עכשיו תעצרו את הכל, הרגע, תעצרו, תעיפו את כל החיילים מעזה, זה לא מעניין. אתה מוריד להם את הגז, את הנפט, את הדלק, את החשמל ואת המים, אז אתה לא אומני, אז יחזירו את החטופים, אתה תחזור להיות אומני, נורא פשוט. רק שניהו קוקסינלי, כששר בכנסת הוא אומו שהולך עם עגלה של תינוק וטישו, אז תבינו מי הכנסת שלכם. כנסת של קוקסינלים, של הומואים שלא שווים כלום, ואתם בוחרים בביוב הזה, ואתם ממשיכים לפרגן לו, וממשיכים לראות את החדשות. עצם עובדה שאתה רואה חדשות, אתה כבר בבעיה. אתם לא רואים גם ישראלים הורגים ישראלים. היום החיילים הרגו את החטופים. זה גם תוכנית. אתם לא מבינים שזה תוכנית? הכל מבוים, יש פה מישהו שעושה סדר. הם קוראים לזה סדר חולני חדש. אבל אתם רוצים עדיין, אתם חושבים שיש פעם, מלחמת ששת הימים, יש מי שישיע אותך. הקדוש ברוך הוא רוצה שתתעורר,